לא תמצאי חבר כמוני שיגיד תמיד רק יש יענה לטלפונים וגם לכל אס-אמס זה ברור שאת מקום ראשון אצלי לפני כולם או וואי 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 לא מפספס כי אני זה PPS היי, הגעתי לפה, כאן לכל בעיה או וואי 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 באתי בול בזמן הנכון, אז תגידי לי מה את צריכה אני עושה פה מסיפות פספס, כי אני זה PPS אהבתי את הקצב, אהבתי את הפסטון אני הופך כל חדר ממש למועדון אוי בייבי כמה קסם, אוי כמה ביטחון אני איתך כל רגע, אני לא הולך לישון אני מגשים הכל כמו ג'יני כל דבר אני פותר חוסם כמו הודיני אין כמוני עוד חבר את יודעת שאני פה בשבילך לכל דבר וואי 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 לא מפספס כי אני זה PPS היי הגעתי לפה כאן לכל בעיה וואי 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 באתי בול בזמן הנכון אז תגידי לי מה את צריכה בואי נרקוד את לא טיפלי כי אני זה PPS שלושה שבועות יש לך ולמדענים שלך שלושה שבועות למצוא לנו פתרון שאפילו לא חלמנו עליו זה יהיה בהרבה פחות מזה ואליות אנחנו לא רוצים עוד איזה רובוט מטומטם שיודע לראות ברובה אנחנו מחפשים משהו שהעולם עוד לא ראה PPS